שלום לצופים היקרים וברוכים הבאים לתוכנית חז"ל על הזמן. הייתי פעם סרט טבע. מסוק עולה לאוויר ומצלם שטחים עצומים של עצים, של יערות. איפה? באנטארקטיקה. מטוס מצלם שטחים עצומים של עצים. איפה? באנטארקטיקה. מה עושים שטחים עצומים אינסופיים של עצים באנטארקטיקה? צריך לדעת את זה. אין שם עץ, זה צל. זה יופי, איך העץ יודע שיש בן אדם שזקוק לצל. והעץ גם מגן על הפירות. אבל מה עושים באנטארקטיקה? צל למי? אין שם שמש בכלל. העצים הם שמביאים את החמצן לעולם. הפליטה והיניקה, דו-תחמוצת הפחמן של העצים בבריאה, דווקא באנטארקטיקה שם מקום יד לא מגעת של אדם. שם האלוקים שם מצבורי אינסוף באנטארקטיקות. ג'ונגלים שלמים, יערות עד אינסוף, מסוקים, נוסעים שעות של עצים שהם ישדרו חמצן לאוזון, חמצן לבריאה, בלי שיד אדם מגעת. מי יגיע לאנטארקטיקה ומי יתחיל לחטוב עצים באנטארקטיקה ומי נמצא שם כמה? 3,000 אסקימוסים, זה מה שיש שם. זה הפלא, שאנחנו רואים את הדברים האלה, אנחנו צריכים לזעוק. הכלל הוא שאין דבר מסודר ולא מסדר.